הנשמה של יעקב אבינו בסמך מם, בשרו של עשיו. שם כתוב, יוותר יעקב לבדו, ויעביר כי שימו עד עלות השחר. ויער כי לא יכול לו ויגע בכף ירחו. כן, אני אקרא לכם את הפסוקים בפנים, ככה נעשה את זה שלם, לא נעשה את זה חצוי. אז נקרא את זה מבפנים, ככה אומר. ויותר יעקב לבדו ויאבר כי שימו עד עלות השחר, וירא כי לא יכול ויגע בכף ירחו, ותקע כף ירחו יעקב ויאבקו עמו. ויאמר כי שלחני כי עלה השחר. ויאמר לא אשלח אחר כי אם ברכתני. ויאמר אליו מה שמך. ויאמר יעקב. ויאמר לא יעקב ויאמר עוד שמך כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים עם אנשים בתוכה. וישאל יעקב ויאמר אגיד ענה שמך. ויאמר למה זה תשאל ישמי ויברך אותו שם. ויקרא שם המקום שם מקום פניאל, כי ראיתי פנים אלוהים פנים אל פנים ותהיה לציין נפשי. מה זה כל המהלך הזה? מה היה פה? יעקב אבינו חוזר על פרחים קטנים. חז"ל אומרים שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם, ולכן חזר יעקב אבינו על פרחים קטנים. יש גמרא מפורשת שאומרת שאסור לתלמיד חכם ללכת יחידי בלילה, כי החיצונים מתקנים בו. יכולים להזיק אותו. אף פעם לא ילך יחידי בלילה. מה, יעקב אבינו היה תלמיד חכם שאין דברים כאלה? זה האבא של כל תלמידי החכמים, עמוד התורה זה יעקב. הוא לא יודע את הגמרא הזאת. והוא עושה נגד הדין? מה הולך? אלא מה היא? העניין הזה של פרחים קטנים, זה בא לדבר על זה שיעקב אבינו רואה את כל הדורות כולם. והוא רואה שיהיו דורות כאלה שהם פרחים קטנים, יש בהם קצת שמן, שלכאורה אינם ראויים לדלוק אולי אפילו דקה, לא יום. אבל הוא לא מוותר עליהם. על נר השם נשמת אדם, פח שמן. אי אפשר להזניח יהודי. אי אפשר להבין מה זה יהודי, מה זה נשמה של יהודי. אפילו לפעמים אדם שנראה הכי נמוך. אין דבר כזה, יהודי נמוך. אין מציאות כזו. אפילו שיהודי נמצא נמוך. תכלס בשורש שלו הוא גבוה. הנשמה היא חלק אלוה ממעל. יעקב אבינו לא מוכן לוותר על הנשמות האלה. לא מוכן לוותר עליהם. הוא רואה את הנשמות של סוף הגלות שאנחנו נמצאים בה היום בעקבות הנמשיכה, החורבן הנורא הזה, והוא נכנס לתוך עובי הקורה. יסגבך שם אלוהי יעקב. שואלת הגמרא, שם אלוהי יעקב? לא שם אלוהי אברהם ולא שם אלוהי יצחק, למה שם אלוהי יעקב? אומרת הגמרא, יבוא בעל הקורה וייכנס בעובי הקורה. הנה יעקב אבינו. הוא בעל הקורה. הוא נקרא האבא של עם ישראל, האבא של השבטים. הוא נכנס בעובי הקורה. הוא הולך ונכנס לתוך הלוע של הסדרה אחרה, כי להציל בלעו מתוך פיו. הוא מרגיש שזה שלו, הוא שווה אותם, הם בתוך הסדרה אחרה, הוא עם האייפון, הוא עם האינטרנט, הוא עם האינסטגרם, לא יודע איך קוראים לזה, 100 גרם, 200 גרם, גיהנום גרם, גיהנום, זה מה שאני יודע מה שזה. עכשיו היו אצלי במשרד זוג הורים עם ילד. איזה חרדות, איזה פחדים, איזה בלבולים, דבר עם עצמו. הילד הורים לא יודעים את נפשם, דיברתי איתו, אתם לא מבינים מה הוא מדבר איתי. זה לא להאמין. אני אומר לו, ילד חכם מאוד. אני אומר לו, אתה יודע שאתה ילד מאוד חכם? הוא מתחיל לדון איתי מה יהיה אחרי תחיית המתים, ואם הוא פתאום יהפך למשהו אחר, ופה ושם. אתה יודע, תגיד לי, למה אתה חושב על כל הדברים הללו? אתה משחק הרבה באינטרנט, נכון? חבר'ה, דופקים לילדים את השכל. אתם לא מבינים מה הם רואים, איזה זוועות. ואחר כך מנסים לבזבז את כל כספם כדי לתקן משהו אולי. אם יש סיכוי, אם לא נשרף איזה פיוז רציני במוח. מה הולך איתנו? רבותיי, אתם לא מבינים. הוא יושב לידי והוא מחזיק את היד שלו ככה. והוא עושה ככה. אני אומר לו, תראה. תראה עד כמה אתה מכור, אתה אפילו על האצבעות. הוא אומר לי, כן. מה אני אגיד לכם?
אנחנו שבועים בידיים של הסדרה האחרה ברמות ש... איך הגמרא אומרת? כל באיה לא ישובון. מה מוסרת עמוד הזרה? על הפסוק כל באיה לא ישובון, לא ישיגו אורחות חיים. רבותיי, לא ישובון. הגמרא אומרת שזו עבודה זרה או עריות. אבי כתובה. אומרת, הוא נדבק, איך תוציא אותו? וואו, זה צרה צרורה, מה אני אגיד לכם? זה, אנחנו רואים אנשים מסוממים ואנחנו נבלים או שתיינים, מכורים לטיפה, מראה מה שנקרא אלכוהוליסטים, או אנשים מכורים לאימורים. תדעו לכם, ההתמכרות לא פחות קשה, גם בר מינן בשאר הדברים. אם זה האינטרנט, ששם יש את כל הגיהנום של העריות, וכן על זה הדרך. זה אביק בה, זה קשור, קשורה בו ככלב. ומנסה להשתחרר ו... צריך מלחמת עולם. יעקב אבינו בא לעזרתם של אותם אלה שיהיו בדור שלנו. יעקב מלשון עקב, עקבת עד המשיכה, הוא בא לעזור להם. אני לא משאיר אתכם מאחור. אני בא. ורבותיי, יעקב נאבק עם המלאך, סמך מם בכבודו ובעצמו. אתם יודעים מה זה? אדם שנאבק עם מלאך? כאילו, מה הסיכוי שלך? וזה מאבק איתנים. והמדרש בבראשית רבה כותב שהמלאך הזה אומר ליעקב, כאילו, בואי נה, מה אתה חושב שאתה יכול עליי? המדרש אומר שהוא נדמה לו כרועה. והמלאך הזה גם היה מעביר את הצון שלו מצד לצד, ובכוונה הוא היה עושה שהוא מעביר את שלו מהר, ויעקב נתקע. כביכול הוא כל הזמן, הוא גורם לו לחזור. אז הוא התחיל להוציא אש מהאדמה. הוא התחיל לעשות כל האזור אש. יעקב אומר לו, מה אתה עושה לי רעש עם אש? אני עליי נאמר, והיה בית יעקב אש. אני פחד ממך? אני לא פחד ממך. יעקב הוא לא פוחד. עד שבאמת, מה שכתוב שם, הוא אומר, וירא כי לא יכול לו. ומה זה וירא כי לא יכול לו? אומר הקדוש ברוך הוא, בא לאותו מלאך ואומר לו, תגיד לי, אתה חושב שאתה יכול, לא? איפה אתה הולך? אתה יודע מי זה אבא שלו? אתה יודע מי זה סבא שלו? אתה יודע מי זה הבנים שלו? אבל לא צריך את כל זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אפילו לא לבד אינך יכול. זה יעקב. זה המובהר. אתה חושב שאתה יכול עליו? רבותיי, מלאך הכי חזק שיש בעולם, מצד הסדרה האחרה, לא יכול על יעקב אבינו. כי יעקב לא מוותר, והוא נלחם טיפה לדם האחרונה, והוא לא מפחד בכלל, הוא יודע שהוא בא באמת למטרה נעלה, והוא בא עם השם מתברך. אז ויאבק איש עמו, רש"י מביא את הגמרא במסכת חולין, ויאבק שאלו אבק ברגליהם עד כיסא הכבוד. מאוד מעניין. כאילו... ומתי שמענו שמעניין אותי ששתיים שנאבקו, אז עלה אבק. חזק וברוך, מה זה בא להגיד לי? ואבק עלה עד כיסא הכבוד. אתם שמעתם על אבק שעולה עד כיסא הכבוד? אני לא שמעתי על אבק כזה. מה שייך בכלל, אבק בכלל באזור רוחני, שכיסא הכבוד בכלל לא אזור גשמי, שדבר איתי על אבק. אז מה הפשט? אני חשבתי לעצמי, זה מהלך שאני בניתי אותו לפני שנים במוח, ואני אומר ככה. האבק שהם מילאו עד כיסא הכבוד זה אותו אבק שהיה מנסה שרו של עשיו שבדור עקבת עד המשיכה לעלות אבק לכיוון כיסא הכבוד שלחסות את כיסא הכבוד שלא ייראה לעיני בני האדם. מה זה תשובה? גדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. להסתיר את כיסא הכבוד, להסתיר את התשובה ולהגיד לאדם אין לך תקנה. זה מה שיקרה בעקבת עד המשיכה, שאנשים מרוב שיהיו תבועים בעבירה לא יאמינו שיש מצב לצאת מהמחשיכה הזאת, מהאפלה הזאת. ויאבק איש עמו, מתי נאבק איתו? בלילה! עד מתי? עד עלות השחר, עד הגאולה, מלחמת עולם! אבל בסוף יהיה אור. יעקב אבינו נלחם, ובסוף הוא מצליח לשבור אותו. אבל מה? ותקע כף רגלך יעקב באבקו עמו. יש רגליים. אותי רגליים של האדם. הרגליים שלו נעשות כבדות. האדם הרבה פעמים מאמין ויודע ושמע שיעורים, אבל להתחיל את הצעד הראשון הוא נעצר. נראה לך, אבל בכל זאת, אבל אולי אני... כן, נכון הרב אמר את זה, אבל זה לא עליי, כי אני הרבה יותר גרוע. אתם יודעים כל הסיפורים של היצר הרע, איך לעלות לך אבק עד כיסא הכבוד.
הלו. סמך מם, השם שלו זה סמך מם א' למד. זה השם של המלאך. חוש כל הפעור הכי גבוה מכולם בתומה, זה הוא. זה שרו של עשיו. סמך א' מם א' למד. מלשון סם, סימוי. הוא מלך, א' למד זה אל. הוא מלך הסימוי עיניים, לעשות את הבן אדם עיוור. לא לתת לך לראות את מה שאתה צריך לראות. יש מישהו שעכשיו רוצה לעבוד עליך. רוצה לעבוד עליך. הוא לא רוצה שתראה שיש לך פה להרוויח 10 מיליון דולר, והוא רב איתך כאילו על 100 שקל שפה. אם תוותר על 100 שקל אלה, הפסדת פה 10 מיליון דולר. את זה לא ייתן לך לראות. מה עושה לך היצר הרע? מתווכח אתך על שטויות, בוא בזמן ש... אתה יודע מה יש מאחורה? מיליארדים, אח שלי. מיליארדים זה גם לא מספר. אין לזה מספר, זה ירושה שאין לה לא קץ, לא גבול ולא סוף. אבל מישהו היה מבין מה זה לרשת עולם הבא, לעולם ירשו ארץ? היה מבין מה זה להגיע לעולם הבא, מה שנקרא, ויבוא יעקב שלם, שלם בגופו, שלם בממונו, שלם בתורתו. רבותיי, להגיע לשמיים שלם ולא להגיע שבור, מעוך, כתות ונתוק. אם אדם היה מבין מה זה הדבר הזה, היה מוכן למסור את נפשו עבור כל מצווה ומצווה, עבור כל עשה ולא תעשה שבתורה. הכל הקצרות מתחילות מזה שיש סימוי עיניים, מסתירים ממך את האמת. מעצם המצוות שכאילו, מה המצווה תעשה, מה האווירה יכולה לעשות. בקיצור, ידידי, שמים לך חול בעיניים. אבל אתה צריך להיות מספיק חכם כדי להמתין שהאבק ירד. כי הנה החושך יחסה ארץ וערפל לאומים. ערפל זה אבק. חושך יחסה ארץ. יש חושך היום, רבותיי, חושך נורא והיום. חושך של כפירה. שונאי דת. מכחישי דת. מכחישי אלוקות. בר מינן אנשים שהשם יצילנו עושים תוכניות על השם ועל משיחו. משלמים מיליארדים כדי לעקור תורה מישראל. שיבתם וקימתם הביטה אני מנגינתם. פשוט אין סוף. כמו היוונים שהחשיכו עיניהם של ישראל בתורה. עוד פעם, להחשיך עיניים. וחושך על פני תהום, אלו היוונים מחוץ יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל בתורה. למה משתמשים תמיד במילה אבק, חושך? חבר'ה, כי פשוט מאוד. אם אדם היה רואה באמת, מה זה רוחניות? מה התכלית שלו? לא הייתה בחירה, הבחירה הייתה נעלמת מאיתנו. מי לא ירצה להגיע לשלמות שלו. אבל יוון מנסה להכשיר לך את האור הזה ולתת לך להבין ש... עזוב. תורה חס ושלום זה אנשים חשוכים, אנחנו נאורים. בעל תורה ומגלה, דע לך, החושך הכי גדול בעולם זה עשיו. זו יוון. אלה משקרים אותך. אלה לוקחים אותך בדיוק, אתם יודעים, אני אומר לכם, אני כל סיפור ששמעתי בילדותי, כשהתבגרתי הבנתי שכל סיפור יש בו מסר. אין סיפור בלי מסר. יש לך סיפור של כיפה אדומה, אז יש בו מסר, שכשהזאב אומר לך, מה זה ומה זה ומה זה, אז תבין, זה יצר, הוא מנסה להראות לך כאילו אחד דואג, אבל הוא יבלע אותך. יש מסר גם בפינוקיו. זוכרים את פינוקיו עם האף הארוך? אז היה שם את שמשון ויובב, שני הדרובים האלה, שהיו למעשה שני היצר הרע האמיתיים. היצר הרע בהתגלמותו. בוא ניקח אותך לעיר העצלנים. שם כל הזמן נחים. לא צריך לעבוד, לא צריך כלום. בוא ניקח אותך ונשתול את הכסף באדמת קסמים, יגדל לך כסף. מה כל הסיפור הזה? משגרים אותך. נותנים לך להבין שיום אתה מצב לא טוב, ותוכים לך מצב יותר טוב. ואחרי שאתה מגיע לשם, אתה רואה שאין מצב יותר גרוע לאיפה שלקחו אותך. גנפו אותך, גזלו אותך, שדדו אותך, פרקו לך את כל מה שהיה לך. אז... איך פותחים את העיניים? איך פותחים את העיניים? רבותיי, סמך מם, כל כולו, העבודה שלו זה לשמות את העיניים של בן אדם. אומרים על המלאך המוות שכולו מלא עיניים, כך אמרה מסכת עבודה זרה. מלאך המוות איך נראה כולו מלא עיניים. אתם יודעים למה? למה כולו מלא עיניים?
הגמרא אומרת, כדי להגיד לאדם, שתדע לך, כל מה שחטאת ונפלת, זה בגלל העיניים שלך. איי, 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 וואי. סגל שם, סגל שם, שוב. שוב. אתה תגיע להרי השוב, אתה תגיע. שוב, אחי, סתכל. פתחת את העיניים. הסתבכת. כי אם לא ראית, מבחינתך זה לא קיים. ברגע שראית, היינו רואה לב חומד. לב חומד, כלי מעשה גומרים. אז זה כבר עובר על הפעולה. אבל אם לא ראית, אז לא קרה כלום. מלאך המוות כולו מלא עיניים, בא להגיד לך, שמע, כל הצרות שלך מתחילים מהעיניים שלך. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. למה מלאך המוות מלא עיניים? הוא פשוט לקח לכולם את העיניים. זה שלו מלא. הוא לקח את העיניים של זה, את העיניים של זה. הוא שגר להם את העיניים, אין להם עיניים. איפה העיניים? אצלו. אתה בחיים שלך לא התבוננת עם העיניים שלך באמת לראות את הדברים, כי הוא שם, סגר לך את העיניים. אז איפה העיניים שלך? אצלו. אין לך עיניים. הוא לקח את העיניים. רבותיי, העבודה של הרחוב היום, אתם יודעים מה היא? כל התקשורת, לעשות לך משוגע, אתה בעיניים שלך אל תראה, אנחנו נסביר לך מה אתה רואה. אתה תראה, והיית משוגע ממראה עיניך. אנחנו נסביר לך מה אתה רואה. מה יש להסביר? זה פשוט. לא, לא, אתה לא מבין, זה עמוק. זה בגדי המלך החדשים. זה פשוט לקחת אותך למקומות שאתה לא נמצא בהם. הרי מה כל התפקיד של הטלוויזיה, של האינטרנט, מה התפקיד שלהם? אתם יודעים מה התפקיד שלהם? לשלוט עלינו. מה זה אומר לשלוט עלינו? רבותיי, אני זוכר שהייתי ילד, היה סרט בדיוני, סיפור בדיוני, שבעתיד ישלטו על המוחות של האנשים על ידי מחשב. ואני רוצה להגיד לכם שזה פשוט מתקיים. זה לא מדע בדיוני. זו אמת לאמיתה. שולטים היום במוחות שלנו על ידי המחשבים. שולטים במוחות שלנו על ידי המחשבים, ממש ככה. איך? הם מחליטים לך היום מה תלבש? כן או לא? כן. מה זה פרסומת? פרסומת? פירושו של דבר שאני לומד פרסום. מה זה ללמוד פרסום? אתם יודעים מה זה? ללמוד איך לשלוט על מוחות בני האדם. זאת אומרת, רבותיי, פרסומת זה איך אני יכול לעבוד עליך, ואתה תחשוב שאני רוצה לטובתך. למינים אחרות. מה זה פרסומת? אני יכול לקחת משהו כולו מלא מומים ולהפוך אותו לדבר הכי יפה בעולם. זה פרסומת. אני יכול לקחת חולצה, בגד של אישה בר מינן, שהוא כולו מבזה אותה, והופך אותה בר מינן להיראות נורא והיום, ולהגיד, זה הכי יפה בעולם. וכולם זורמים עם זה. אבל אם מתרגלים לרע, אתם חושבים שאצל אצל מחשב זולו, שיש לו מקל בתוך האף, וכל מיני קשקושים בפרצוף, הם חושבים שזה לא יפה? הם בטוחים שזה יפה, כי הם רגילים לזה. כל דבר שהתרגלת אליו, גם אם תרגל לשתות חוץ מכבודכם מים מהג'ורה, תאמין לי שזה יהיה טעים לך. ואם תשתה יום אחד מים מהברס, אתה תגיד איכס. למה? כי התרגלת לטעום דבר נורא. אני אקח אתכם לעוד מקום. אמרתי לכם את זה כמה פעמים. שאל אתכם שאלה. בירה זה טעים? בירה לבנה זה טעים? בירה לבנה זה גועל נפש. שיבה זה טעים? את שיבה ציון היינו כחולמים. שיבה זה טעים? שיבה זה גועל נפש. ערק? גועל נפש. כל המשקות החריפים? נורא והיום. מאיפה אתה יודע? עזוב, אתה לא מבין. למה צריך להבין? אתם יודעים מה שהיא הייתה הבדיקה הכי גדולה או נכונה בעולם? למישהו שאין דעות קדומות. בוא ניקח תינוק, תן לו בירה. הוא יבכה. תן לו בירה, ערק, קוניאק, ויסקי. הוא יבכה, למה? אין לו דעות קדומות. זה שאתה התרגלת לרע והפכת אותו פתאום מר למתוק, מתוק למר, זה... אתה מטורף. אתה הפכת את הגוף שלך למשהו אחר. הרגל, נהיה לך טעים. לא שזה באמת טעים. התרגלת לטעם. איך קוראים לזה? זה טעם נרכש. שם הנרכש במוח שלך. רוכבי הרכש, החשטרנים, מה נרכש? הוא טוב או לא טוב? מה? לא הבנתי. לא טוב. וגם עושים, נותנים לך מצפון ברחוב. מה, אתה לא שותה? אתה לא גבר. כאילו, אם אתה לא שותה, אתה לא גבר. תוציא תעודת זהות, מין, זכר. עוד מעט גם את זה מורידים. כי זה לא יפה, כי יש את העולם השלישי, הלהט"בים, המזרובים האלה שעושים מצד הגאווה, אז לא מתאים להם, זכר, נקבה, מה הוא יכתוב על עצמו? זן, כאילו, זכר ונקבה, נקבה לשעבר, זכר לשעבר. זכר ונקבה ביחד. מה הוא יכתוב? בעיה. לכתוב שם של הורים, אבא, אמא,
השם האב, שם האם, לא, זה בעיה, צריך להוריד את זה מהתעודת זהות. אנחנו נמצאים במקום של מטורפים שאיבדו את השכל שלהם לגמרי. איבדו את השכל שלהם לגמרי. יש ילד, אבא ואבא. יש ילד, אמא ואמא. הכל נכון. הכל בסדר. מחנכים לזה, מגדלים לזה, מטפחים לזה, מעודדים לזה. זה נקרא לכם עולם מתוקן? זה עולם של מטורפים. בצבא משלמים כסף לחייל על חשבון המדינה כדי להפוך את מינו? על חשבון משלם המיסים? על זה אף אחד לא עומד וצועק. מיליונים! מיליארדים! משלמים להם כסף על חשבון משלם המיסים. שנותנים כסף על חשבון משלם המיסים להברך איזה 300 שקל, זה שמע רעש. דוסים! תראה איזה עיוות אתה עושה פה. תראה, אתה מטורף? מי הסכים לזה? למה אתם עושים את זה? אם הוא רוצה בזה כל כך אחרי הצבא, שאילך יעשה את זה מכספו המשוגע הזה. לא, תקה בברזל שהוא חם, צריך לחזק אותו. לזכות את הרבים. אתם מבינים? הם שולטים לך על המוח. הם מזרימים לאנשים בתוך המוח שהכל טבעי, הכל נכון, הכל בסדר, אין בעיה. הם החליטו על מוצא, הם ישגעו לך את המוח עד שאתה לא תקנה אותו. הם לא ינוחו. הם החליטו על בגד, הם שגעו לך את המוח, והבגד הזה יהפוך להיות מותג. אולי מישהו יגלה את הסוד הזה, איך זה פתאום הפך להיות מותג. ממה? פרסום חזק, וזה נהיה מותג. בוס, אם אתה לא בוש את זה, אתה לא בוס בכלל. רוצה להיות בוס? זה בוס. נאוטיקה. לקוסט, יש לך תנין, אז בעזרת השם אולי תהיה פרעו גם. בקיצור, חברים, עולם של מטורפים ששולטים לך על המוח ואתה הולך אחריהם כמו תנועת העדר, כמו תטלה, כצון לטבח. מה שהם יראו לך ומה שהם יחידו שלך לאכול, מה שהם יחידו שלך, הכל אתה הולך אחריהם כמו צון, כמו איזה מטורף. כשרבנים אומרים מה לעשות, אז הוא מדשום לרבנים האלה. ועדה למי שומע, לך אין רבנים. גם לסב אומר יש לי רב, אפילו לסב יש רב. לכולם יש רב. רק השאלה מי הרב שלך, הוא הרב שלו זה ערב רב? אנשים רעים וחטאים שכוונתם למחוק אותך, וזה הרב שלו, זה ראש רבי, ראש בני ישראל, והוא זה רבי רשעים בחושך ידם, הוא לא זאת ראשי תיבות אומר רבי נחמן ברסלב, זה רבי רשעים בחושך ידם, וזה רבי ראש בני ישראל. הוא ראש, הוא ירים לך את הראש למעלה, הוא יעשה ממך בן אדם, הוא יכוון אותך לחיים נכונים ותקינים, הוא יעשה לך שלום בבית, הוא יכוון לך את הילדים שיגדלו נכון, וזה ייקח אותך למעמקי המצולות, הוא יוריד אותך למטה לשאול, למטה הרבה מאוד. שימו עיניים, זה הסוד שלהם. לזרוק כל האנשים בעיניים. עזוב, הדתיים זה שקרנים. אנחנו האמיתיים, בוא אלינו. הצביע לנו, אנחנו נעשה את העולם יפה יותר. ממחר השמש תשקע, תזרח במערב ותשקע במזרח. ואנחנו נעשה עולם יפה. אנחנו נחליף את המים בים. אל תדאג, אנחנו נחליף מים בים, נסגור את הים, נחליף את המים, אנחנו נטטה את כל החופים. אנחנו נסדר לך את העולם. אנחנו ניקח אותך עד לירח. היום יש טיסות לירח פרטיות. אתה רוצה קונה חלקה בירח, תלך תגור שם. עכשיו מתחילים לעשות טיסות למאדים. שמעתם? רוצים ליצור שם מערכת. אומרים שזה דומה לעולם הזה, זה דומה לכדור הארץ. שיטוסו, שישארו שם. אני מוכן לתת לכל אלה כרטיס רק שתלכו מפה. תפסיקו לשגע את העולם. שיגעתם להשיב את השכל. אבל העולם שלנו בסימו עיניים. והמצחיק הוא שהאדם נהנה מזה. הוא יושב מולם ברצון, ברצון ובאהבה. בתחיל אורחים הוא יושב מול הטלוויזיה ואומר לך, יאללה, תרעיל אותי, בכבוד. הוא מבסוט. הוא אוכל עם זה קפה, שותה עם זה קפה. אתה שותה קפה ולא מתעורר. תשתה קפה טורקי ותתעורר, הוא אומר שם אריק איינשטיין. תשתה קפה טורקי ותתעורר, ושותה קפה טורקי, הוא נהיה כמו ארדואן. מדרום כמו. מה אתה מסתכל? הוא עובד עליך, הוא משקר אותך, הוא זורק לך חול בעיניים דרך המסך, ואתה אומר נכון, נכון, אמן, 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 אמן. אנחנו אומרים אמן. אנחנו צועקים אמן יש מרבה, משבחים את השם, אתם אומרים אמן למי? לאוכלי השקץ, העכבר והחזיר, יוונים? שרוצים ליוון אותך, להפוך אותך לאבן, להפוך אותך להיות מי שאתה לא. לוקחים זכר, הופכים אותו לנקבה, הופכים לנקבה, הופכים אותו לזכר, להביא אותך למי שאתה לא. לוקחים יהודי שיש לו לב רחמן ביישן, גומל חסד, והופכים אותו לאכזר. מביישן הופכים אותו לעז פנים.
מגומר חסד הופכים אותו לרע מעלרים. רבותיי, הופכים אותך למי שאתה לא. דעו לכם, הטלוויזיה, כל התקשורת העוינת הזאת, לוקחת את האדם למחוזות שהוא ממש לא היה אמור להיות שם. נסעת עם אוטובוס, היית צריך לנסוע לתל אביב, הוא סיבב אותך בכל הארץ, רק לא לתל אביב הוא לקח אותך. הוא סיבב אותך במיליון מקומות. אבל המקום שאתה היית צריך להיות, אף פעם לא היית. על זה יעקב אבינו נלחם. סמך מם זה סימוי עיניים. ויעקב אבינו, רבותיי, לא מוותר. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהשם אוהב אותך, אח שבילי, בכל מצב שאתה נמצא, למעלה, למטה, לא משנה. ואבא מצפה ומחכה לך, ממתין לך מיד תוכה, אם אינו פשוטה לקבל השבים. אתה יודע, זה פשוטה, אף פעם לא מוריד אותה, ככה כל הזמן. אתה יודע, לפעמים אתה רואה, להבדיל, אני, שאתה אומר, וואלה, רק מזה שמסכן בטח כבר נרדמה לו היד, אני אשים לו משהו. וואלה, תראה כמה זמן יש, רבותיי, כזו חום, בריאה, אתה עולה משם ככה. שובו אליי ואשובו עליכם, תבוא הביתה. אבא מחכה לך, אבא אוהב אותך. אבא רוצה אותך. אבא רוצה לתת לך, כי לקח טוב, טוב, טוב נתתי לכם. טוב אמיתי, לא טוב שקרי. שמספרים לך בטלוויזיה שזה טוב וזה טוב, זה שקר. זה אחיזת עיניים, זו פאטה מורגנה. זה אדם שנמצא במדבר, פאטה מורגנה זה הזיות, הוא רואה מרחוק מים ועצי דקל. וכמה שהוא מתקרב יותר, זה מתרחק ממנו יותר. והוא אף פעם לא יגיע לא למים ולא עצי דקל. הוא יגיע, הוא ימצא שומק, שוקת, שבורה, הוא פשוט ימות מצמא ומרעב. אח שלי, הרחוב לא ייקח אותך לאף מקום. עיין, ערך רחוב. תסתכל. כל אלה שהיו ברחוב, לאן הגיעו? הכוכבים שבהם, אני לא מדבר על העמך, הכוכבים שבהם. קח את זוהר הרגוב, אני לא יודע, אתם בחורים צעירים, אבל המבוגרים שביניכם. רבותיי, הבן אדם הזה היה בשיא של השיא של השיא של השיאים. איך הוא סיים את החיים שלו? איך? איך דודו טופז סיים את חייו? איך אנשים שכביכול היו צריכים, מתי, מסכנים, זה יהודים. זה אנשים שיכלו להגיע למעלות רמות בתורה. עיין ערך הרב אורי זוהר, כמו שאני תמיד נותן דוגמה אותו. שהשם ישמע אותו. קחו אנשים, תראו לאן הם טיפסו. ותסתכל על אלה שהמשיכו ללכת בסמיות עיניים אחרי השקרנים האלה. לאן הם הגיעו? בוא נבחר לעצמנו, ראה אנוכי נותן לבניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אלו, יש לך שני דרכים. דרך צד ימין וצד שמאל. עכשיו תבחר, בבקשה. אתה מאמין ליוונים שאומרים לך שהתורה זה חשוך? דתיים, זה אנשים חשוכים, רובעים. הם לא פתוחים, אין להם פתיחות, הם לא... אין להם אינטרנט. והם צוחקים. הם לא מזית. ואין לו... בוא נה, אתה חילוני. אני אתפס אותך ולהגיד לך, אתה חילוני, אתה חשוך. אתה לא לוקח קוק, אתה לא לוקח לבן, אתה לא לוקח קריסטל, אתה לא לוקח קרטונים. אני פעם לא ידעתי אפילו את השמות שלהם. פעם מישהו אמר לי, הרב, זה אוכל קרטונים. אמרתי, מסכן, מה אין לו לאכול? למה אוכל קרטונים, הבן אדם? קרטונים, מי אוכל קרטונים? מה, הוא לוקח קרטונים של ביצים ואוכל? ככה הייתי... יאללה, אתה צוחק עלינו? אני לא מבין מה אתה אומר. זו אותי, נעד שגלית אמר. מה זה אוכל קרטונים? מה זה? זה צחוק כאילו? לא, קרטונים. כאילו כשהוא אמר לי עוד פעם קרטונים, אז הבנתי. לא, קרטונים. מה זה קרטונים? כאילו אם עושים עם האצבע זה נהיה קרטון אחר? מה זה קרטון של ביצים? או קרטון של ירקות? אומר לי, לא, הרב, זה סמים. סמים? מה אם אני אוכל קרטון עכשיו? אמרתי לו, אז יהיה לי סמים. אני, לא, זה טבול. טובל בשמן רגלו, טובל בשדים, לא טובל בשמן. והוא לוקח את זה ובא ומנן. אני תמים. בחיים שלי לא ראיתי אפילו איך סם נראה, ולא גם לא רוצה לראות. סם זה אותיות סם מחמם. אני צריך לראות אותו? לא רוצה לראות אותו. לא יודע אפילו איך זה נראה. לא רוצה גם לראות. אני אבוא היום לבן אדם חילוני, ואני אגיד לו, תשמע, לא לקחת סמים, נטף ושחרת? עזב, אתה חשוך. אתה לא שותה, אתה חשוך. אתה לא מאמר, אתה חשוך. מה הוא יגיד לי? מה אתה השתגעת? זה לא דברים טובים. וכשאני מבין שהאינטרנט זה לחשף לדברים לא טובים, אתה קורא לי חשוך? בדיוק הפוך. שומע ההורה אומר לאשתו, את רואה? אמרתי לך שזה מדי מוקדם להביא לילד את הטלפון הזה. אמרתי לו, אח שלי, שלא תתבלבל, זה לא מדי מוקדם. גם לך וגם שתהיה בן 80 זה מדי מוקדם. אתה יודע מתי אפשר לשים לך את הטלפון? בקבר, בפנים ישימו, זה בסדר. שם, מתחת לבלוקים אפשר לשים לך. שם בטוח לא תתקלקל. אפשר. אפשר לשים עם המץ, אייפון, אני מבטיח לכם, הוא לא יתקלקל. לחי? מה זה משנה בן כמה אתה? אנשים מבלבלים את השכל, כאילו זה תלוי בגילאים. מה, יש גיל שמותר להתקלקל? יש גיל שמותר להיות משוגע?
לא הבנתי. אם אבא שלך בגיל 80 ידפק לו המוח חס ושלום, אתה תגיד, טוב, הוא בן 80, יאללה, שיהיה משוגע, לא רואה. משוגע, בן 80. מה זה שתיות האלה? משוגע בן 80, משוגע בן 90, משוגע בן 100, זה עדיין משוגע וזה מציק. אנשים שיש להם הורים מבוגרים עם אלצהיימר בר מינן, ופתאום לא זוכרים אותם, הם משלימים עם זה? מה זאת אומרת? מה אתם חושבים שרק באלצהיימר, שאנשים שלוקחים סמים, דפק להם המוח, הוא לא מזהה מישהו מולו? מה? על מה אתם מדברים? דיברתי עם מישהו שהסתובב בהודו, שכן שלי, בעל תשובה. אמר לי, הרב, אני ראיתי אנשים במצבים, אתה לא מאמין. אומר לי, בן של עורך דין, אומר לי, הייתי בהודו, בן של עורך דין לקח סמים, בן של שופט, סליחה, לקח סמים, הורים שלו עשירים ביותר, לקח סמים, עכשיו מהסם, הוא פתאום נהיה לו הזיות. הוא אומר, אני עומד לידו, והוא אומר, יא, אתה יודע מה קרה? הוא אומר, תראה נמלים, הכל היד שלי הולכים. אין שום נמלים. תכנסו לי, חסו לי לברידים. תראה תולעים אוכלים אותי. לקח סכין וחפר לעצמו בתוך היד. שמעתם? קרה את כל היד שלו. לקחו אותו לבית חולים, כל הברידים שלו קרועים כמעט מת, עשו לו חסימת עורקים. הבן אדם רואה תולעים. תגידו לי, באיזה עולם אנחנו נמצאים? תגידו לי אתם. מסמים לך את העיניים, מראים לך דברים שלא קיימים, מה שקיים אומרים לך לא קיים, מה שלא קיים אומרים לך כאילו קיים, זה סם, זה סם החמם. מראה לך את מה שלא אמת כאמת, מה שאמת כלא אמת, ומשקר אותך, זה סם. זהו הסם החמם, להפוך אותך למשוגע. אוי, צועק הנביא, הסמים מר למתוק ומתוק למר. אור לחושך וחושך לאור, הכל הפוך. נאור! זה האדם הכי חשוך, אומר לך נאור. והנאור האמיתי שהוא בן תורה עם חזה חשוך. הלו? אתם בלבלתם פה. לוקח כוס של מים. מהג'ורה. חוץ מכבוד המקום, מכבודכם. שלא נדע מה יש בפנים. יום שישי באתי לפה להתפלל בישיבה בר מינן. חוץ מכבוד המקום פרץ שם ביוב. אתה רואה את המים. אתה רואה את הכל. אוי, איזה ריח. איך הבן אדם בא? הוא איזה יופי, שם כוס. הוא מטורף, מה אתה עושה? אתה מביא לו כוס מים אמיתית, נקייה, מהמתה מארבע, אני יודע. מה אתה עושה? אתה מביא לי, אתה השתגעת? בוא נה, אדם הזה מחפוף בכל המוח שלו. וזה מה שקורה היום. כך בן אדם תן לו תורה, עדתה, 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 עדתה. רבנים עליך ישראל. לכו! נמאסתם חרדים. כל שאר התינופת של העולם, הכל בסדר, מצוין, זה פתיחות, צריך להיפתח, צריך לספר לילדים, צריך להדריך אותם מגיל קטן, שיבינו שיש גם שני סוגים, וזה בסדר אם אתה תהיה כזה, מצד הגאווה, והכל טוב, ומביאים להם מרצה לזה, והמרצה בעצמו הוא איש שהפך לאישה, אז זה היה, אז איכס, בא לי להקיל על הפנים שלו. להקיא לו, להקיא לה, להקיא להם, אני לא יודע איך לקרוא להם. מזעזע! זה תקין שהוא ידבר שטויות עם הילדים הקטנים, הרכים האלה, מסכנים. צריכים לראות מזרוב כזה, עיוות כזה, ברוך משנה הבריאות מדאורייתא ומדרבנן. שרב יבוא לספר להם באמת מה זה היה מכבים ומה זה היה יוונים ועל מה הייתה המלחמה. אמת, היסטוריה, רבותיי, זה לא בדיחות, זה היסטוריה. קרא לזה היסטוריה, אל תקרא לזה תורה. למה אתה משקר אותה? והכי מצחיק, הוא בא ומדליק נר חנוכה בגן. ברוך אתה השם. מי זה השם? מי זה השם? אני ביום חמישי סיפרתי למשיור, אני ביום חמישי באתי לחנות. תראו כמה הם מעוותים. הם כל הזמן מנסים כל הזמן לעשות עוד איזה שינוי. חג החנוכה, ימי החנוכה, חג האורים. מה זה חג האורים? למה אתה לא קורא לזה חנוכה? חייבים לשנות את השם של חז"ל עם ציור. חנוכה זה מדי, חנוכת המזבח, תורה, לא מתאים. אורים. ביום חמישי הייתי בחנות, הלכתי לקחת איזה משהו. אני רואה נרות חנוכה וכתוב על הנרות חנוכה הישנים האלה, אתם זוכרים, עם הצבעונים שיש מאחורה את התווים של מאו צור. נרות המכבים. נרות חג המכבים. אוה, שם חדש. כנראה השם הראשון, האורים היה חולה. עשו שינוי שם לחולה, חג המכבים. איפה זה נמצא עכשיו, חג המכבים? שנה הבאה זה יהיה... חג החשמלים, חג האורות, חג הסופגניות, חג הסביבונים, ואחר כך חג, לא משנה, חג. חג של מה? לא משנה, סיבה למסיבה. לטשטש את העיניים ולזרוק חול בעיניים. למה אתם משקרים אבל? למה אתם משקרים? רבותיי, אתם יודעים למה?
כל הכוח של יצר רע זה רק לשקר את הבן אדם. תדעו לכם, זה מה שעשה הנחש, שיקר את חווה, הוא שיקר אותה, והוא אמר לה לא מות תמותון, והם בסוף כן מתו. כי האומנות שלו זה שקר. נחש, קולה כנחש ילך. הוא חייב לשקר אותך, כי אם הוא לא ישקר אותך, הוא פשוט לא יכול ללכת בדרך אחרת. פיתוי, מה זה פיתוי? שקר, הוא מפתה אותך במשהו קטן, ודרך זה הוא גונב לך משהו גדול. זה פיתוי. בטלוויזיה, רבותיי, בתקשורת, בכל מה שאתם רואים ברחובות, זה הכל פיתויים, וזה מדוחי שווא. זה לוקח אותך לאבדון. וזה על זה, רבותיי, יעקב אבינו נלחם, וכל אחד מאיתנו צריך שיש לו הרבה מה להפסיד, והרבה מה להרוויח, ואתה יכול להרוויח, ואתה יכול לנצח את המלחמה, ואל תאמין לו שהוא מסתיך את כיסא הכבוד, כי היד עדיין נשארה פתוחה, והיא תישאר פתוחה לעולם, זה יד שאף פעם לא תיסגר. השם יתברך ימינו פשוטה לקבל שווים, והוא ממתין, ומחכה גם לאדם הכי רחוק. אפילו אם הרבה פשע ורשע לבלי חוק. אתם יודעים מה זה לבלי חוק? הגיע לתחתית של התחתית, איך קוראים לזה? לא לזבל, למיץ, למטה, לכל ה... שמה? השם מחכה לך. ותאמר שובו לאשר העמיקו שרה. אתם יודעים מה זה העמיקו שרה? בתוך השרה, בתוך הגיהנום הם העמיקו עוד למטה. בעבירות הם הגיעו לשיא של התחתית. השם קורא להם, שובו. מה שובו? אתה גם בזה מאמין? אני מאמין בכולם. לאן שלא תגיע? אם עסק שמיים שמעת והציע שאול הנקע, אם עסק שמיים שמעת, שם, שם זה עדיין רחוק, והציע שאול הנקע. דווקא בשאול במקום הכי נמוך זה הנקע, השם מולך, הכי חזק. למה? כי שם אתה צריך אותו הכי הרבה. אתם יודעים, יש פתגם עממי שאומר, שאדם אומר לחבר שלו, תראה, אומר לו, תראה, בסמכות שלי, גם אם לא תהיה איתי, אני עוד אסתדר. אבל חס ושלום בצער, בימים שאני שבור חס ושלום, שאדם שבור, אבל או משהו כזה, שקרה לו איזה מסון, שהוא צריך את העזרה, שם אתה הכי חשוב שתהיה לידי. רבותיי, אם עסק שמיים, זה אדם שנוסק למעלה ועולה בתורה אווירת שמיים, שם אתה, יש לו קרבת השם, אבל זה עדיין מרחק ממנו, כי השם אומר, תשמע, הוא יסתדר. תן לו לטפס. אבל בשאול, אם השם לא יראה לו את הפנים שלו, לא יראה לו שיש לו, שיש לו תקווה, איך הוא יעלה? הנה כאן. הקדוש ברוך הוא עושה את כל הפעולות כדי לגרום לאדם להתקרב אליו, לחזור הביתה. כי השם לא מתייאש מאף אחד. רבותיי, אם אנחנו התייאשנו, הוא אף פעם לא מתייאש. אם אתה חושב שיש סיכוי שהשם פעם ישנא אותך, אתה פשוט התבלבלת. אין מציאות כזו בעולם שהשם שונא את בניו. בואי יתברך, אהבתי אתכם, אמר השם. ורבי מאיר אומר בגמרא שאמר רבי מאיר, אפילו בזמן שהם חוטאים נקראו בנים, שנאמר שובו בנים שובבים, אפילו שהם שובבים נקראים בנים. זאת אומרת שאין מצב שאתה יכול לברוח מהשם. הוא תמיד איתך. והוא תמיד מחכה לך, אבל את זה היצר רע לא יראה לך. ותדעו לכם, רבותיי, הרבה אנשים חיים ברדיפה עצמית. אני אומר לכם, אפילו חרדים, שהם לא מאמינים בעצמם. והם כל הזמן ברדיפה עצמית, ויש להם הבנה מעוותת שאולי אפילו השם שונא אותם, כי הם לא עושים מספיק. רבותיי, זה אני לא יודע איך בן אדם יכול בכלל להחזיק מעמד ככה דקה. זה המרדף שאמור להיות. הוא ידע יצרנו. אם יש מישהו בעולם שמבין אותך, אתה אומר שזה אמא שלך? אך שאני אגיד לך את האמת. כל הכבוד לאמא שלך, אמא שלך לא מבינה אותך מספיק. היא מבינה, אבל יש דברים שהיא לא מבינה. אבא שלך? הרב שלך! וואו! אפילו הוא עדיין לא מספיק. אף אחד לא מבין אותך כמו אבא שלך שזה הבורא ידברך. אף אחד. לא מלאך ולא שרף ולא אף אחד. הוא. הוא ורק הוא ידע יצרנו. הוא מבין את גודל המלחמה והוא יודע את גודל המאבק שלך. אף אחד לא רואה. השם, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אתם מבינים מה שזה? והוא מעריך כל פסיעה שלך. כל תזוזה. כל מעשה קטן, ולו הקטן ביותר, מחשבה טובה. אפילו רק חשב לעשות מצווה, לא עשה. חשב לעשות מצווה, מעלה עליו, הכתוב כאילו עשה. אתה, מעלה, מה יש לעלות עליו? הוא לא עשה. כאילו עשה. כי הייתה לו מחשבה טובה. מחשבה טובה בישראל, ביהודים, השם מצרף אותה למעשה. בגוי לא, בישראל כן. למה? כי ישראל, המחשבה שלו היא מוחלטת. כי באמת, אם היה לו אפשרות, הוא היה עושה. אין יהודי לא חושב סתם. גוי. חושב עכשיו ככה, אחרי זה הוא חושב הפוך. זה לא.
שלמות של היהודי. רבותיי, השם יתברך יודע איזה סחורה הוא לקח. תאמינו לי, הוא יודע שזה חלק אלוה ממעל. הוא יודע שזה בני אברהם, יצחק ויעקב. הוא יודע שיעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, שם אצל אברהם אבינו סליחה כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הולך לך מארצך, מולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראך, שם כתוב בסוף, והגדלה שמך. מה רש"י אומר והגדלה שמך? רש"י, תדע לך, הגדלה שמך, כשבני ישראל יתפללו בתפילה, אז יאמרו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. אבל אין חותמים אלא בך שנאמר, והגדלה שמך. ברוך אתה השם מגן יצחק, מגן יעקב, מגן אברהם. אין חותמים אלא בך. מה זה אין חותמים אלא בך? שיגידו מגן אברהם, חזק וברוך. אבל צריכים לזכור עוד דבר, חותמים, חותמים זה סוף. מה זה אם חתם את הברכה כראוי, מה זה חתם? סיים. מה זה חתימה? חתימה זה סיום. נכון? אז אין חותמין אלא בך, תדע לך, בחתימה, בסוף הדורות, עקבת הדמשיך, יחתמו בך. מגן אברהם, יחתמו בך. שאתה, אברהם, מי זה היה אברהם? מלך האמונה. צדיק באמונתו יחיה. זה זמן המשיח, בחבקוק ומידן הלכת. בדור הזה, רבותיי, צריך אמונה. אתם יודעים מהי האמונה הכי גדולה והכי קשה בעולם? אתם יודעים מהי? להאמין שהשם אוהב אותך. להאמין שהשם מצפה לך עם יד פתוחה. להאמין שאתה שווה משהו. רבותיי, אנשים לא מאמינים שהם שווים. הם מסתכלים על עצמם בזלזול ואומר, חטאתי, אין לי תקנה. אתם יודעים כמה זה מעוות. אני רוצה להגיד לכם, לא רק שזה מעוות, זה יותר מעוות ממעוות. למה? כי כשקרשה חוזר בתשובה, הוא יכול לתקן מה שהצדיק הכי גדול הוא יכול לתקן. כי הוא הגיע למקומות הכי נמוכים ומשם הוא יכול לענות ניצוצות ש... אין דברים כאלה. כמו שאמרתי לכם על הבעל שם טוב. אני אתן לכם דוגמה לדברים שיכולים לקרוא לנו והם גורמים לנו להרגיש שאנחנו לא טובים. דוגמה. בעל התניה, זכותו יגן עלינו בכל ישראל, בשני אוזן בן מלדי, היה ענק שבענקים. אי אפשר לתאר מה זה הגדלות וה... עירת שמיים ואהבת השם והדבקות של האנשים האלה. הם השאירו מתנה ונחלה לדורות. שאנחנו גם נדע איך לעבוד את השם. הם השאירו לנו GPS, מסלול אמיתי איך ללכת. איך לא להיכשל בדרך, איך לא להיכנע, איך לא להתייאש, איך לא לומר נואש. איך יהיה לנו כוח לשרוד את כל הקשיים וללכת למרות נגד כל הסיכויים. שלכאורה בעיניים שלנו, נראים כאיזה סיכוי. אז בעל התניא כותב שהרבה פעמים לאדם יש כזה הרגשה נוראה של פיצול אישיות. הוא אומר, אני מרגיש פיצול אישיות. פיצול אישיות זה דבר מרגיז. פעם אחת אני רוצה להיות צדיק, פעם אחת אני רוצה רשע. פעם אני רוצה להיות אדמו"ר, פעם אחת אני רוצה להיות אדמו"ר, מחמם מים. פעם אחת אני רוצה זה, כל הזמן אני לא יודע מה אני רוצה בעצמי, אני משוגע לגמרי, אני אומר לך, אני דפוק. הרב, אני דפוק. אומר בעל התניא, אם אמרת שאתה דפוק, זה אומר שאמרת שכל העולם דפוקים. למה? כי לכולם יש את זה. יש באדם שתי נפשות, אחת זה הצד הטוב, ואחת זה הצד הרע. כמו שהגמרא אומרת, חלל הימני, חלל השמאלי, חלל הימני יצר הטוב, חלל השמאלי יצר הרע. אז יש מאבק איתנים בין השניים. אז לפעמים שאתה מרגיש שאתה רוצה משהו, זה לא אתה רוצה. אתה לא רוצה, זה היצר הרע שלך רוצה, והוא נותן לך להרגיש שזה כאילו אתה רוצה. אתן לכם דוגמה. אדם שרוצה לעשות עבירה, זה הוא רוצה לעשות עבירה? לא. אדם שלא רוצה לעשות מצווה, זה הוא לא רוצה לעשות מצווה? אין מצב כזה. אין מצב כזה. יהודי רוצה לעשות מצווה. אבל אני לא רוצה. זה לא אתה לא רוצה. זה היצר הרע שלך חובק אותך ועובק אותך ואומר לך, אל תעשה. ומרוב שאתה התרגלת לשמוע בקולו, אז אתה מרגיש שזה כאילו אתה. צדיקים, מרוב שהם נקיים, אם הם צדיקים, לא במדרגה של צדיק, כי צדיק כבר אין לו את ההבחנה הזאת בכלל. ברגע שהם בדרגה של בינוניים, שזו מדרגה גבוהה מאוד, אז הוא יכול להבחין ישר שזה מצד היצר. כי הוא יודע, בוא הנה, זה מהכיוון ההוא, הוא לא נבהל.
אבל אצלנו שזה מדי מעורב בתוך המוח, התערובת הזאת של טוב ורע, אז אנחנו לא יכולים להבחין מה טוב ומה רע. רבותיי, הבן אדם עכשיו נמצא במצב שהוא לא רוצה לקיים מצווה. לא רוצה לקיים מצווה. לא רוצה להניח תפילין. לא רוצה לתקוע בשופר. לשמוע כל שופר. לא רוצה לאכול מצה בליל הסדר. לא רוצה לקיים מצוות עשה. אתם יודעים מה כתוב בחזן? מה ההלכה? מקים אותו, לוקחים חלעה, חלעים אותו, עד שיגיד, אתה לוקח תפילין או לא? לא? אתה לוקח, אתה מניח תפילין או לא? לא! פום! בואי נה, מה זה, זה, מה זה, מה זה, כפייה דתית? מה זה? עד מתי? עד שתצא נפשו! מה? אתם הורגים אנשים! אל תדאג, הוא לא ימות. הוא מהר מאוד יצעק, אני רוצה. שואל הרמב"ם, מה זה כפייה? איזה מין דבר זה? מה זה כפייה? יש בחירה לאדם. תקשיבו מה עונה הרמב״ם, מפחיד. אומר הרמב״ם, ודאי שזה לא כפייה. אין פה שום כפייה. אלא מאי? אומר הרמב״ם, יהודי ודאי רוצה לעשות מצווה. ומי זה שאומר, לא, לא, אני רוצה, זה יצר הרע. ברגע שמקים את האדם, יצר הרע הולך, ואז הוא אומר, רוצה אני. למה צריך להגיד בחזל רוצה אני? הוא שואל הרמב״ם. תגיד רוצה. מוכן. מה זה רוצה אני? אני שלי כבר רוצה. אני שלי התגלה, הנה אני. אני ודאי רציתי מההתחלה, רוצה אני, כבר מההתחלה רוצה, רק מישהו פה חסם אותי, כמה כפות, הוא הלך. הוא פשוט הלך. אתם הבנתם? זאת אומרת שאני בתוך תוכי טוב. כל יהודי הוא טוב, זה שיש תערובת שלך שבמפצלח להפריע, זה הרע. זה הרע. איוולת קשורה בלב נער, אומר שלמה המלך, התשבת מוסר החיכן ממנו. טאק! הוא נרגע. צריכים לדעת, רבותיי, אתה טוב. תוכיותך טובה. זה שיש לך עכשיו מאבק איתנים, הוא אומר, אדם עכשיו מתפלל. מתפלל לתפילת 18. פתאום, באמצע תפילת 18, איכשהו כל כולו בשיא השמחה שלו שהוא מכוון בתפילה, פתאום עולה לו תמונה, השם ירחם. סבטלנה הגיע. שואל את עצמך, בואי נה, איך באמצע 18 סבטלנה? וואלה, אני כיוונתי, אני התפללתי, אני עשיתי הכל כדי להתפלל נכון, ופתאום התמונה הזאת. זה סימן שהשם לא רוצה את התפילה שלי, לא? השם שונא אותי. קח לי תמונה, זרק לי בפרצוף, ואומר לי, תסתכל מה אתה שם, תסתכל, איזה תפילה, תראה מה אתה אומר, ברוך אתה השם, אתה אומר, כבאבקה, תראה מה אתה רואה שם, אני איזה מפגר. לך מפה! ועד המרגיש יאוש. אתם רוצים לשמוע מה אומר על זה בעל התניא? בוא אתן לך שתי היבטים. היבט הראשון הוא אומר, זה לא אתה. מה זה לא אני? אני בעלי תמונה, בעלי מחשבה, לא? הוא אומר, היצר הרע, רואה שאתה רוצה להתפלל, אז הוא מביא לך תמונות, כדי שגע אותך, כי הוא לא רוצה שתתפלל. אני אשאל אתכם שאלה, לאן באים, כך אומר בעל הסולם? בעל הסולם, עליו ושלום, רבי יהודה לבא של הגלה ושלום, אומר, אני אשאל אותך שאלה, אדם הולך עכשיו ברחוב עם שקית זבל, חוץ מכבודכם, כבוד המקום, הולך עם שקית זבל. אל תזוז. תן את מה שיש לך ביד. בשמחה ובששון, אח שלי. קחו את זה. אתם יכולים לבוא אל הביתה, אני אתן לכם כל יום חבילות. תחסיכו לי ללכת להשפעה. ראיתם פעם שבאים למישהו עם השפעה, שודדים? מה, יקחו זבל? אבל אם אתה רואה שבאים שודדים, סימן שכבר יש כסף. אז אחד יש לו 10,000 שקל בכיס, זה כבר סיבה שיבוא אליו, 5,000, סיבה שיבוא אליו גנבים. אז הוא שומר את הכסף, הוא ניזהר, שלא ידעו, שלא זה. נשאל אתכם שאלה. אבל אם עכשיו סוחבים פה ערימות כסף, מיליון דולר, אז מה מביאים? אוטו של הברינקס, אה? זה אוטו משוריין, יוצאים לך שם שתיים עם אוזונים, מסתכלים הימני, השמאלה, והולכים ככה לבנק, רק אוי ואבוי למי שיזוז. מה, שתי מלאכי חבלה, רק תזוז. תגע בכסף, אוי לך. הולכים עם השק הזה, מתחילו רוחימו. למה? זה מיליון דולר. אני אשאל אתכם שאלה, ואם יביאו לפה עכשיו כסף מדובאי, איפה שכל הדובים, מדובאי, שם אתם יודעים, יש אנשים שלהם כסף מחסנים של מטילי זהב ויהלומים ודולרים. רבותיי, רק לסחוב את הדולרים שלהם צריך 200,000 מסעיות. אחד אחרי השני, רק סתרות. יש להם כסף, הם לא יודעים איפה לשים אותו. שאלת לך שאלה, רבותיי. אם באים לשמור על דבר כזה, אתם יודעים כבר איך באים? עם נגמש. עם טנק. תשמע, פה זה כבר... זה סכומים אגדיים.
איך באים השודדים במצב כזה? וואו! אם אתה רואה שרבותיי באים הרבה הרבה להזיק ולהפריע, סימן שהדבר הזה גדול. יצר מה בא לגנוב? זבל הוא לא בא לגנוב. תקרא עיתון. יודעים, פעם היה איזה אחד, היה יושב במקולת ומוכר, ולחבר שלו יש מקולת לידו ומוכר. זה מוכר בלי להפסיק, לא יכול לנוע, נכנסים יוצאים, נכנסים יוצאים, נכנסים יוצאים, וזה סופר את המכוניות, מגרש זבובים. אין, אפילו אחד לא נכנס. הוא בא לרב, אומר לו, הרב, איזה ברכה, איזה סגולה, איזה עין הרע, איזה משהו, תוציא, תעשה משהו, אני צריך כסף. אומר לו, הרב, למה כל עין הרע? יש אנשים כאילו אין עולם, חוץ מעין הרע, בטוח עשו לעין הרע. ומה עם העבירות שאתה עושה? מה עם זה שאתה לא מקיים מצוות כמו שצריך? זהו, אין בעולם אלוקים, יש עין הרע. משוגעים אנשים. אז הוא תולה על הדלת מלח, ושום, שן של שועל, שן של קרנף, שם שן של לוויתן. תגיד לבד, הבית של מגרש השדים יש לו, אתה בא לשם, אתה מקבל פחד כבר. פרסה של סוס, נעל של תינוק, די, משוגע, אתה לא בא לי. מה זה? יכול להתקרב לפה. מלאך המוות לא יבוא לפה ברוב שהוא שם שם דברים. משוגע! השתגעת לגמרי, מה אין, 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 אין תורה. הגמרא אומרת, אדם שרואה שבאים עליו איסורים, צריך לפשפש במעשיו, לראות איפה הוא טעה. הגמרא אומרת, יש לך איסורים, יש לך שכן, עם עין של עבודי ככה, שם עליך עין. תגיד לי, מה אתם משוגעים? מה קרה פה? לא שאני אומר שאין עין הרע, אבל לא כל העולם זה עין הרע, די כבר עם השטויות האלה. אבל על כל פנים, צריך לדעת ש... כשאנחנו מדברים על, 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 על הרבה כסף, ודאי שיש שם שמירה מרובה. יש שם שמירה מרובה, ומבינים שבמקום הזה צריך לשמור. ויצר הרע מבין מה זה גודל של תפילה. ותפילה זה דבר גדול ועצום. אז הוא בא להפריע. אז הוא בא להזיק. אז הוא בא לגנוב. אז הוא לא ייתן לך, הוא לא יישב בשקט וייתן לך להתפלל. כי הוא יודע מה גודל של תפילה, קרום זולות לבני אדם. אז מה הוא ייתן לך? אז מה הוא עושה? מה הוא מביא לך תמונה מול העיניים? אז זה לא אתה. למה אתה כועס על עצמך? אומר בעל התניא, תאר לעצמך שאתה עכשיו מתפלל. קח את זה עכשיו, תראה איזה יופי, הוא ממשיל את זה. ובא לידך, ליד האוזן, גוי עובד עבודה זרה, באמת אתה שאתה מתפלל עושה לך ככה. תשמע, אתה שמעת על מח שמו וזכרו? יש ברית חדשה. וכדאי לך להיות נוצרי, ותראה, אני אביא לך צלב. ואני אביא לך עץ צוח, עוד מעט סילבסטר, ואני אביא לך, תקשט אותו בסנטה קלאוז, יבוא אביא לך מתנות. ואל תדאג, כדאי לך להיות איתי. שואל אתכם שאלה, במצב כזה, כשהיית שומע אחד כזה באוזן, היית כועס על עצמך? מה יש לי לכעוס על עצמי? זה מישהו זר, מבחוץ, תן לו בוקס. אומר לו, לא, אל תיתן לו בוקס. אומר בעל התניא, מתאבק עם המנוול, שימו לב עוד פעם מתאבק. המתאבק עם המנוול מתנבל. זאת אומרת, אם אחד כולו מלוכלך, חוץ מכבודכם נכנס בתוך הג'ור הצלל, ואתה נאבק איתו. מה קורה? כולך מתלכלך. אומר פשוט, תשיח דעת ממנו, אל תשמע אותו, אל תתייחס ותמשיך לכוון בתפילה. שמעתם? איזו הסתכלות, וואו. אז למה אני כל הזמן כעסתי על עצמי? כי לא הבנת דברים נכון. יותר מזה, אני אמשיך ואומר מה אומר בעל התניא, מבהיל. אומר בעל התניא פרק כ"ז, למדתי את זה עם הבחורים בשבת, הקראתי להם את זה, אמרתי להם, אני רוצה שתבינו מה, מה כתוב פה. אומר בעל התניא, רבותיי, בן אדם, יש לו מחשבות זרות ורעות ומפרידות ומטרידות אותו בשעת בבית התפילה, אי בית לימוד תורה, וזה משגע אותו, כל מיני תמונות מהעבר. מה הוא אומר לעצמו? הנה, סימן שלא חזרתי בתשובה, למה התמונות האלה באות? וזה בדיוק הפוך, על הפוך, על הפוך, על הפוך. אומר בעל התניא, דע לך, שמרגע שבא לך מחשבה של זנות, של זנות, של זימה וניאוף, המחשבה הזאת, זה עשית רע אחרה בכבודה ובעצמה שהיא באה אליך. כי הם לא ותרים עליך, כי אתה פעם היית חייל שלהם. פתאום עזבת אותם. הם לא ותרים עליך, מה הוא עושה? הוא מנסה לקחות אותך אליי בחזרה. מה אתה עכשיו עושה? אומר בעל התניא, אם אתה מסיח את הדעת שלך מאותה מחשבה, לא נלחם ממחשבה, רבותיי, מחשבות אסור להילחם, דעו לכם, מי שנלחם ממחשבה, משכבה נהיית יותר הרבה יותר חזקה. זה מה שלימדו אותנו רבותינו, וזה באמת הדרך ש... תדעו לכם, כל הפסיכולוגיה והפסיכיאטריה, הכל כתובה בתוך התורה. פי מיליון ממה שהם יודעים. אצלהם זה דרך עקומה, דרך ישרה. אנשים באים אליי ומדברים איתי, אני אומר להם, אומר, כן, ככה אמר לי הפסיכולוג.
מה, אתה למדת פסיכולוגיה? אמרתי, לא, אני לימדתי אותו פסיכולוגיה. הפסיכולוגיה אומרת, ואני לא צריך אותם, זה בתורה, שאם אתה נלחם עם מחשבה, היא מתעצמת. אדם שיש לו כל מיני חרדות, היצא להגיד לו, זה אל תלחם עם מחשבה להסיט אותה, פשוט תחשוב על משהו אחר. בחסידות מובן, שאם אדם נמצא עכשיו, חוץ מכבודכם, הולך להתפנות, נמצא בשירותים, זה מקום של טומאה. בן ישחי כותב שזה מקום ששיא הסטרה אחרה, איפה שיש לכלוך הם הכי נאחזים. בבית השירותים זה הכי הרבה. אז שם באים לך מחשבות. מה עושים? אומר, תראה, עכשיו מחפש מה לחשוב. אל תחפש מה לחשוב. תסתכל על הידית של הדלת. איפה ייצרו את הידית הזאת? איך ייצרו אותה מעניין? איך המנגנון עובד בפנים? איך הקפיץ זז? איך זה פותח תלשונית? מה מושך ומה מחזיר? עכשיו, איך זה עובד בדיוק המנגנון הזה? רגע, יש מנגנונים אחרים גם. איך הוא עובד? רגע, איך התקרה מעל הראש שלי לא נופלת? מה עשו שם למעלה? תחשוב מצידי על הנייר טואלט ועל הגליל שמאחריו. מה אכפת לי? העיקר תחשוב על משהו אחר. רבותיי, במוח יש אין מקום לשני מחשבות. אי אפשר לחשוב שתי מחשבות ביחד. מחשבה אחת נמצאת, השנייה עניינה. זה העבודה שלנו. אומר בעל התניא, תזיז את המחשבה למקום אחר. תזיז אותה. ואז? ואז מה? ואז! אז ישיר משה ובני ישראל. אומר בעל התניא, ידע לך, מי שמצליח להסיט מחשבה רעה, מקיים מצוות עשה מדאורייתא. שמעתם? לא רק שלא עשתה עבירה בתפילה, עשית מצוות עשה מדאורייתא. למה? הגמרא אומרת, ישב אדם ולא עבר עבירה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה מצווה. איזה יופי. אתה יושב, לא עושה עבירה, כאילו עשית מצווה. טוב. אומרת הגמרא, סתם? הגמרא, לא. במה זה מדובר? במה יסקינן? אומרת הגמרא, במה זה מדובר? אומרת הגמרא, בבא דבר עבירה לידו ונמנע ממנו. זה נמלא עליו, כתוב כאילו עשה מצווה. אומר בעל התניא, הנה פה. סתם אתה יושב, לא שייך. אומר פה, בא דבר עבירה לידך, מה בא? אומר, כתוב בתורה, ולא תתור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, נכון? מה זה לא תתור? בא לך פתאום עכשיו מחשבה של עבירה, של זנות. אתה לא עושה, אתה עושה ולא תתור, אסור! אתה מסיט את המחשבה, עכשיו קיימת מצווה של לא תתור. מה עשית עכשיו, אומר בעל התניא למצווה? אומר בעל התניא ותדע לך. עכשיו תראו עוד יותר. ואתה עכשיו זכית להיות אותו אחד. מה זה סיטרא אחרא? מה היא עושה? היא מגבעת את עצמה כמו נשר. למעלה, והיא מסתירה את האור העליון מהאדם. בשביל זה האדם עצוב. אנשים כל הזמן, אתם רואים אנשים ברחוב עצובים, נכון? כולם עצובים. למה? הם בתוך הסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא, המהות שלה זה עצבות. למה? כי כל האור בא מחמת הבורא יתברך, מהאור שהבורא יתברך מאיר על האדם. כך כתוב, עוז וחדווה במקומו. השם האור שלו שיורד על האדם עושה לו שמחה, האדם שמח. הוא שר, הוא מבסוט. ברגע שסיטרא אחרא בא ומחשיכה את אור השם, האדם נהיה עצוב. זה העבודה שלה, הוא נהיה עצוב. ואז כדי להפיג את העצב שלו, הוא לוקח סמים, הוא לוקח אלכוהול, הוא הולך רואה סרט. הוא מחפש איזה אישה על בר מינן לעשות עבירות. הוא הולך לפה, הלו, אתה עצוב בגלל הסטרא אחרא. אומר בעל התניא, איך אפשר להשפיל את הסטרא אחרא, להוריד אותה כדי שהאור יחזור אליי? אומר בעל התניא, תראה, ברגע שאתה מזיז את המחשבה הזאת, אתה השפלת את הסטרא אחרא עד לאפר. ואתה זכית להיות אדם כזה גדול שמצליח להשפיל את הסטרא אחרא. אתם מבינים מה שזה? עכשיו תראה, הוא אומר מה שזה... אז מה הבן אדם אומר? טוב, כבוד הרב, זה מאוד יפה מה שאמרת. אבל זה מתאים לבעלי תשובה בתחילת הדרך, אתה יודע, שחז בעל תשובה 4-5 שנים, 10 שנים, אז יש לו עדיין סבטלנה בראש. הלאה, אני 40 שנה בעל תשובה, בסבטה לא הולכת. תקועה לי פה, כפי שורק הכלב. סימן שלא חזרתי בתשובה. תקשיבו למינים הבאות. והבעל התניא, יש אנשים שהקדוש ברוך הוא הועיד אותם לתפקיד על זה כל שנות חייהם, שכל הזמן יבואו לו מחשבות, והתפקיד שלו זה להוריד את הסטרא אחרא, להוריד את הסטרא. אתה תבוא לשמיים, ייתנו לך שכר אין קץ. אתה, הנה, ראיתם מי הגיע? מי הגיע? עשו שערים ראשיכם, מי הגיע? משפיל הסדרה! אה? משפיל הסדרה! אתה, שריך, חמקו אותך! אתה זה שהיית עם סבטלנה, כפרה עליך! בנה, בחיים לא הבנתי שזה מה שיביא לי טוב. כן, זה. אתם מבינים שאנחנו לא מבינים איך צריכים להבין? אתם מבינים איך יצרה שם לנו חול בעיניי? מתוך התורה, שחשיך עיניים של ישראל, אני אמרתי פעם בסייעתא דשמיא, יש לי חידוש נפלא, שחשיך עיניים של ישראל לא כתוב מהתורה, בתורה, בתוך התורה הוא מחשיך את העיניים. עזוב, אתה עובד השם, שחק לך אותה עכשיו צדיק. אתה עובד השם, אתה הנה, תראה איזה מחשבה בלך בתפילה. אתה גוי, אתה עזוב, תשמע לי, לפחות אל תעשה חילול השם. אתה יודע מה זה מלאכים רואים אותך מתפלל, אומר שם השם, ופתאום יש לך כאלה תמונות. תהיה חילוני וזהו.
שקרן. רמאי. מה אתה מבלבל את המוח? למה אתה זורק חול בעיניים? סמ"ם, סמ"ם אלף למד, סימוי עיניים, עושה שקר, מסמא את העיניים, אבק עד כיסא הכבוד, משקר! וזה הכוח שלו. אל תיתן לו, לא תובל לו ולא תשמע אליו, לא תחמול ולא תחסה עליו. זה עונשו של המסית, זה המסית והמדיע. אז אנחנו נשב רבותיי בחיבוק ידיים וניתן לו לעבוד עלינו. ניתן להם לשקרנים האלה שלוחות, השלוחות של הסטרה, השלוחות של הסמ"ם, לשקר אותנו. נשב וניתן להם לגנוב אותנו, לגזול את דעתנו, דעת בנינו ובנותינו, נשותינו וכל הקרובים לנו, כל כלל ישראל לשקר אותנו. מה זה המכבים? מכבים רבותיי זה לנצח את החושך הזה. אחרי הנס של חנוכה לא מדגישים אותו עוד יומיים, הולכים להדליק נרות שלושה ימים, לא מדגישים אותו בנס הניצחון בכלל. נרות, מה זה? הם רצו להחשיך את העולם מהתורה, ואנחנו מדליקים את האור ומראים לעולם כי נר מצווה בתורה אור. אח שלי, אם יש לך חושך בחיים זה יוון. דע לך, אם אתה חושב שאתה צריך כדורגל ותראה כדורגל ותראה כדורסל ותהיה כל החיים שלך רק בתוך השטויות הללו, אח שלך, אתה חי בחושך, אח שלי. אתה חי בחושך מוחלט. אתה רוצה למבין מה זה האור האמיתי? לא חג המכבים ולא חג האורים. חנוכה. חנו בחפאי. תדע לך, כשחנו בחפאי תבט ונחו מאויביהם, וכשחנו מה עשו? לא ירו באוויר זיקוקים. לא. לא הפריחו יונים באוויר. לא ישמו תלו דגלים של ניצחון, ולא תלו על המרפסות חניתות ומגינים. גם לא. פשוט הדליקו נרות בחצרות קודשך. אתה יודע איפה הדליקו את הנרות? בחצרות. אתה יודע מה זה בחצרות? להפיץ את אור השם, לגלות לעוד יהודי את השם יתברך. לגלות לו כמה הוא גדול וכמה הוא חשוב. כמה המעלה שלו גדולה, כמה השם אוהב אותו גם כשהוא נמוך. כמה השם ממתין, היד שלו פתוחה. בוטרי, בואו נרחם על אבא, יד שלו ככה. בואו נכניס משהו. אני בא. אני חוזר. אני חוזר אליך, אבא. אני בא. בואו נפסיק להאמין לשקרנים האלה. בואו נפסיק להאמין לרמאים האלה שזורים חול. בעיניים של כולם, משקרים את כולם. הדתה, שמדתה. אתם עושים שמדתה, אתם עושים שמד, אתם עושים. לכם מותר הכל. הכל בשם החופש, הכל בשם זכות הציבור, הכל רוממות הדמוקרטיה בגרונה וחרב פיפיות בידם. שקרים במצח נחושה. מה שהם רואים לנכון זה מה יהיה, ומה שהם לא רואים לנכון לא יהיה. הכל משקר, הכל רמאי, הכל איכס. אם יש אמת בעולם, רבותיי, זה אמת תורתנו הקדושה. אם יש משהו שיכול להוביל אותנו באמת לשלמות שלנו? רבותיי, זה לא בגלל שאני דתי. זה בגלל שזה האמת. זו האמת, רבותיי. אף אחד לא יכול להילחם עם התורה. אין, לא קם הגבר הזה שיכול להילחם עם האמת הזאת. כי זו האמת אבסולוטית. זה לא איזה משהו שמישהו הלך ומרח אותו מהשכל שלו. זה חוכמה אלוקית. זה הוראות יצרן. זה מי שיצר את העולם ויצר את האדם בחוכמה. הוא נתן לך פה את כל הדרך להגיע לשלמות שלך. והוא הסביר לך פה, יש חיים וטוב, יש מוות ורע. המוות והרע נראה אולי ורדרד ומושך ומשכנע ומפתה ומציע אפילו הצעות. אבל תדע לך שהוא ייקח אותך לאבדון, זה התפוח של הסקנה אצל שלגיה. תוכלי מה התפוח? הוא ייקח אותך לאבדון. רבותיי שנבין, אסור לנו להיות רדומים במערכה המטורפת הזאת. זו מערכה, אחת המערכות הכי קשות שקמו לעם ישראל בכל הדורות, מה שאנחנו נמצאים בה היום. מי שיזרום עם הזרם, הוא פשוט יתרסק בתוך, יתרסק או שיתבע בגלים הסוערים, או שיתנפץ על איזה סלע. מי שיבין שהוא בתוך מלחמה, להילחם עם הגלים, להילחם בחושך, וחושך לא נלחמים עם מקלות, רק עם אור. כי נר מצווה בתורה אור, רבותיי, אין אור בעולם שיכול להעיר לך את חשקת הדרך חוץ מזה. אתה יכול לראות אנשים ששומרים שבת, מקיימים מצוות, אפילו שאין להם הרבה כסף, ואין להם הרבה אמצעים, ואתה רואה אותם נהרה על פניהם, בוא הנה, בן אדם מאושר. אתה יכול לראות לעומתם אנשים מלאי כסף, מסריחים מכסף, עושה אפ שיעף לו מיליון דולר מהאף. איפה שהוא זז, יוצא לו כסף. איפה שלא תיקח אותו, תזה, כסף, אף לו מפה. מיליונים! אבל הפרצוף שלו, תראה איזה ווץ' יש לו, תראה איזה פנים. תפנו ווצ'ק, תראה איזה ווץ' יש לך. כולו מקומד, כולו עצוב, כולו אכול. הוא עשה לי והוא לקח לי והוא זה. אין לו מנוחה. אמר רבי אלעזר, איזה הוא עשיר שיש לו נחת רוח בעושרו. חוץ מזה, איזה עשיר שמח בחלקו. שיש לו נחת רוח בעושרו.
איפה אתה רואה אנשים כאלה? אם אין לו יראת שמיים ואמונה בשם, הוא כולו אכול. הוא כולו אכול בתורת קנאות, מקנה בזה, מקנה בזה. הוא אכול בתחרות עם השני ועם השלישי. אח שלי, לזה לא קוראים חיים, לשמה שלי. לזה לא קוראים חיים. זה מסכן. זה... יש לו מנה רוצה 200, והוא יותר עני מהעני הכי גדול בעולם. זה לא זה. איזה הוא עשיר השמח בחלקו. שיש לו נחת רוח ויושרו. שהוא יודע שמה שהשם נתן לו זה הכי טוב בשבילו. שמים לנו את העיניים, נותנים לנו הרגשה שכביכול, מי שיש לו וילה ויש לו וולבו ויש לו ויש לו ויש לו ויש לו מאושר. משקרים אותנו עוד פעם, זה לא נכון. רבותיי, אני זוכר את הימים של פעם. רבותיי, אתם יודעים איזה עולם יפה היה, אתם לא יכולים לתאר בדמיונות שלכם. אני לא ראיתי עולם יותר מכוער מהיום, אני לא צוחק איתכם. כל הקדמה הטכנולוגית הזאת הרסה את העולם שלנו. במובן מסוים עשתה אותו יותר קל אולי, יותר קל, יותר נגיש. אבל בכלל לא יותר יפה, הרבה יותר מכוער. הרבה יותר הרסני. פעם אולם היה, אולי היה עולם יותר איטי, יותר חבס ביד. קרר ישן, מכונת כביסה, מי שהיה לו זה כבר היה נחשב משוכלל. מיקרוגל מעשה שדים לא היה בכלל. הכל היה פשוט. התנור בבית לא היה תנור חשמלי. התנור שלנו בבית, כל התנורים שהיו, זה היה תנור גז. אתה פותח את הדלת, יש חור למטה, בתחתית יש חור. אתה מכניס גפור, מדליק, יש לך מבערים, יש לך תנור. מה זה תנור? עם ספירלה? אין דבר כזה. הכל היה פשוט, אבל טעים. אם הייתה מבשלת אוכל, לא שמה במיקרוגל, חצי יום היא במטבח. על פתיליה היית מריח את האוכל מהבוקר עד הצהריים. הייתה אווירה, היה בית, היה משחקים, היה חברה, היה עם מי לדבר, היה את מי לשתף, היה שכנים, נכנסים, יוצאים, כולם חברים. היום כל אחד נהיה טבע. אתה דופק בדלת, פותח לך כזה חריד. כן, מי אתה? מה המשקל שלך? מה המידה של הנעליים? יש לך דודת זהות? תגידו, זה חיים זה? וזה קוראים חיים? כל אחד סוגר את עצמו עם סורגים. ההורים שלי שהיו גרים באפולה, אמא שלי, עליה השלום, היה לה תכשיטים. זה לא כמו היום שרשרת, אתה יכול לעשות עם זה קודנטלי. אמא שלי, הצמידים שלה זה היה פסי רכבת. אני אומר לכם, כל דבר בעל משקל שם אותו עליך, יורד לך הראש. היום? זה. רבותיי, אתם יודעים איזה תכשיטים יקרים מאוד, מלא כסף. והם היו גרים באפולה. כל התכשיטים בתוך הבית, הכל בבית. לא שומעים מה שירים, התכשיטים היו יקרים, היו דברים ששווים איך, והכסף. הם היו גרים בין הערבים. היו יוצאים מחוצה מהבית, לא היה בנעול בדלת. היו שמים כיסא מאחורי הדלת והולכים. זהו, אף אחד לא פרץ, אף אחד לא גנב, לא היו גנבות, לא היו כלום. כולם נכנסו לכולם, כולם אכלו עם כולם, כולם דיברו עם כולם, כולם אוהבו את כולם. היה אווירה. מה יש לך היום? אנשים, כל אחד מסתכל על השני, כאילו הוא בא לקחת לו את הכסף והכיס שלו. זה רשום לכנס לך לכיס. די כבר. די, זה נקרא עולם. תגידו לי, אתם רציניים? אתם יודעים איזה ילדות הייתה לנו? אתם יודעים איזה כחסכי חברה? איזה כיף היה למטה, כל המשחקים שלה? אין כלום היום. זרקו לנו חול בעיניים, סיפרו לנו שאנחנו נגיע לעידן הטכנולוגיה, אנחנו נהיה, וואה. כמה שזה לא נכון. אתם יודעים, עכשיו בקורונה, אני בזה מסיים, פתאום אנשים התחילו לחזור לעבר, לחתונות בחצרות, פתאום אנשים אומרים לך, שמע, אתה יודע, זה ממש יפה, אני רוצה להגיד לך, לא תיארתי לעצמי. שמע, זה לא להאמין. איזה חמים, איזה... כל הרעש הזה, וזיקוקים, ושופרות, ויונים עפות, והוא מעיף לך בלון, בתוך בלון, בתוך בלון, בתוך בלון. הייתי בחתונות, בלון בגודל של מרי פופינס. כזה גודל. עף באוויר. בפנים לב, ובתוך הלב עוד לב, בפנים כליות, והכבד, ורק תשים בפנים עיניים, תתן לו לעוף, יאללה! עוזבים את זה, והכל עולה לירח, מוסרים דש לכל העבאמים למעלה. די כבר, שיגעתם לנו את המוח, כל יום ממציאים עוד שטויות, ואנשים, אני אקח את שחרר עוד כסף. בלונים, 2,000 שקל. יונים, 1,500. שופרות, 2,000. לימוזינה, 3,000. תפוזינה, טוטינה, צלמים, רחפנים. אתה צלם ככה, בא לך מלמעלה, והגמורים יקראו להם זמזומים. צלמים אותך מלמעלה, איך הכיפה שלך הייתה? יש לך פה קסקס או אין? הכינה בדיוק זזה או לא? הכל רואים. תגיד.
מה אתם רוצים? מה אתם שגים את המוח? והכי מצחיק, כמה משלמים כסף לצלמים? אני שואל אנשים, תגיד, פעם אחרונה ראית את הווידאו של החתונה שלך. אני לא זוכר אם ראיתי אותו בכלל. אתה עיינת בתמונות. 20,000, 30,000. והכי הכי מצחיק בעולם, אני אספר לכם משהו, סתם אני מוסיף לכם את זה בתור זה, שזה מגיע לרב שצריך לשלם לרב כסף על החתונה, 500 שקל זה מספיק, לא? יש כאלה, עושים ברית, מה צריך לשלם לו? מה זה לא מצווה? כאילו מה, מצווה להיות פרייר? כאילו לא הבנתי. מה, רב אין לו אישה וילדים שצריך לפרנס אותם? כאילו. כשהוא מביא רופא, תראו איזה עיוות, כשהוא מביא רופא, שזה דבר שזה נורא והיום, אל תעשו את זה בחיים שלכם, אנשים, אתם שומעים אותם עושים רופא, תדעו לכם, רופאים שבאים היום, היום כל מיני רופאים, תדעו לכם, עכשיו צריך לחזק את הדבר הזה. דיברתי עם איזה מועל, אחד בשכונה פה, אומר לי, הרב, אתה לא מבין איך ירדה העבודה. משגעים את האנשים בגלל הקורונה, הם לא קוראים למועלים, הם קוראים לרופאים. עכשיו, רופאים, הוא לא יודע הלכות. מלא מהם, המארצות ורשעים אפילו, הוא בא עושה ברית, זה לא ברית בכלל, לא זה דין של ברית, כי הוא לא יודע לא מה זה דין, הוא לא יודע מה זה דין של, של למול ולפרוע, הוא לא עושה לפי ההלכה בכלל, בקיצור, זה לא ברית. הילד הזה לא מעול. אין לו אורלה, אבל הוא נקרא ערל. אתם מבינים מה שאני מדבר איתכם? נורא והיום. ואנשים מזמינים רופא. כמה רוקח רופא, בגלל שקוראים לו רופא, והוא עושה הרדמה, 6,000, 5,000, 7,000. ולמועל בא איזה אברך שלמד, והוא צריך להביא כסף הביתה, אז הוא אומר, וואלה, גנבים האלה, הבאתי לו 800 שקל. איפה ראית? מישהו שמסכן את עצמו? אני אשאל אותך שאלה אחרת. אם הוא עושה ברית מילה לבן שלך חס ושלום, והיה פוגע לבן שלך בעבר המילה, בכמה היית תובע אותו? במיליונים? אז מה, הוא מסכן את עצמו מיליון בשביל שתביא לו 800 שקל? מה, הוא עבד של מי? של אבא שלך או של אמא שלך? משהו שמטריף אותי, כאילו שדתי זה, כאילו זה מצווה, אז הוא פרייר, הוא חייב לך משהו, תגיד לי. הוא לא חייב לך שום דבר. זה שהוא בא, כל הכבוד לו, זה שהוא הגיע ועשה את המצווה, זה לא סותר שאתה צריך לשלם לו את מה שמגיע לו. לא הבנתי. לא הבנתי בכלל את הדברים האלה. אני לא מצליח להבין, כאילו, למה זה נראה שכאילו, מה ששם מצווה עליו, אז פתורים, מה העניין? מגיע, לא תשלם לו. בן אדם עשה שידוך לבן שלך, לבת שלך. תשלם לו כסף. מגיע לו. לא צריך להשאיר קפדע של אף אדם עליך. כל אחד צריך לדעת את הדברים האלה שזה לא בדיחה. שאנשים עושים פדיון הבן. אבל עד שהגיע לך בן ראשון, זכית לפדיון, הוא נותן לכהן את הכסף. כמה כבר היום עולה חמש סלעים? תגידו לי, כמה עולה? 300 שקל, 400 שקל. בדרך כלל יש כהנים שמה הם עושים? לא נעים להם, אז הוא מחזיר לך את הכסף. הוא מבסוט, שם בכיס. מה אתה לוקח את הכסף הזה? תחזיר לו את זה. זה שייך לכהן. לא, הוא ויתר. אפילו אם ויתר בלב שלם, תשמע הרב חידה כותב. דע לך, אומר הרב חידה, שפדיון הבן שעושים לילד זה פודה אותו בגלל שהוא בכור, יש עליו הרבה קנאה מצד הסתרה אחרה, זה פודה אותו מכל הצרות. ויש כאלה גם דוחים את הפדיון. כי לא נמתים להם עם השכנים, עם הדודים, עם הסבתא, אז הוא דוחה את זה. אומר הרב חידה, כל יום שעובר שהילד לא פדוי הוא בסכנת נפשות. טורפים, צריך לעשות את זה בזמן. עכשיו, מה הוא עושה? הכהן החזיר לך את הכסף, אומר רב חידה שלא תעיז לקחת מהכהן חזרה את הכסף, כי הכסף הזה פודה את הבן שלך מכל הצרות, וזה ילד שצריך שמירה כי זה בכור. אתה מבינים על מה אני מדבר? מה אתה משחק לי בשביל 500 שקל, 400 שקל? תן לו את הכסף, תגיד לו בשום פנים ואופן לא לקחת את הכסף. קח אותו, זה שלך. זהו, רבותיי, אנחנו לפעמים עושים קצת מישמש. בואו נהיה אנשים רציניים יותר. בואו ניקח את התורה באמת ברצינות, שמרו עולם יעזור לנו. שבאמת נזכר רבותיי, תמיד להסתכל למעלה ולדעת, אין מישהו שיכול להרחיק אותי ממך השם, אין. מה שלא יעשו לי, אני איתך. אני איתך ריבונו של עולם. מה שלא יעשו לי, אין יקטלני, איך אומר? אין יקטלני, אפילו יהרוג אותי, לא היחל, אני עדיין מייחל רק לו. נזכר בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן כן יהי רצון.